חברים יקרים, אנחנו נמצאים במקלט 129, מקלט של ציירת הורים יד התשעה. המקלט במצב מוזנח, עיריית הרצליה לא מטפלים במקלט, אחרי פניות רבות ונשנות. תסתכלו איך המקלט נראה, ממש בזיון לעיריית הרצליה. אני ממש מתבייש להיכנס לפה ולראות את כל הזוהמה שעיריית הרצליה לא מטפלים ומזניחים את המקלט. בבקשה, המקלט היה מצוחצח, מסודר. אני לא יודע מה הם עושים פה, עזבו פה את האורות דלוקים. כל המקלט במצב לא טוב. אינכם הרואות, גופי תאורה זרוקים ברצפה. בבקשה, גופי תאורה לא סגורים, סכנה. כל המקלט במצב גרוע, ריח של רטיבות ועובש. כל המקלט במצב על הפנים. אינכם הרואות, סיירת הורים לא יכולה לצאת לפעילות עקב תקלה במקלט. בבקשה, כל המקלט רטיבות, ריח של עובש, של תחב, חבל שאי אפשר להעביר את הריחות דרך המצלמה. תודה רבה.